היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. מה אתה רוצה? היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי. והיום רציתי לעשות איזשהו דקלטר קטן. צילמתי את הלוק הזה. זה סרטון הכי ארוך ומבולגן ולא קוהרנטי שצילמתי בחיים שלי בערך. זה סרטון קצת עמוק על החששות שלי. זה לא עמוק. אבל זה סרטון קצת כבד. על כל מיני תחושות שיש לי לגבי הערוץ שלי ועל העתיד שלו, אז אם עוד לא ראיתם אותו, אני אקשר אותו פה למעלה. אבל בסרטון הזה גם אמרתי שבא לי לעשות איזשהו דקלטר קטן לאוסף שלי, אז אני פשוט הולכת על זה, אני פשוט הולכת לעשות את זה. זה לא יהיה כל האוסף שלי, וזה לא יהיה הכל, פשוט אני יודעת שיש קטגוריות מסוימות שבהן אני רוצה לצמצם, וזה מה שאנחנו הולכות לעשות עכשיו. אז אנחנו פה בפינת האיפור שלי, ואני פשוט הולכת להתחיל. אז יש לי ארבעה פריימרים. יש לי את הפריימר של סקנדינביה, שאני אוהבת אותו בשביל... כאילו, כשאני רוצה שהאיפור יחזיק מעמד הרבה זמן, אז אני משתמשת בו, ולא יודעת, יש פה בערך חצי, הוא מחזיק לי איזה נצח נצחים, והוא טוב, אז אני ממשיכה להשתמש בו. חוזר למגירה. ויש לי עוד שלושה פריימרים של קטריס. יש לי את הקטנטן הזה, שזה בלרינג כזה, ויש לי גם את זה, שזה Goodbye Pores, שגם הוא מטשטש, ויש לי את ה-Keep Me Matte. ואני חושבת שהפריימר הקטן הזה, הסיליקוני ששמים כזה ככה על הפנים, הוא פחות בא לי בטוב. ניסיתי אותו כמה וכמה פעמים, אני פשוט לא כזה רואה הבדל, והוא בטוח לא מעריך את חיי האיפור שלי. אז עכשיו קניתי את שני אלה בגרמניה, ועכשיו שקניתי אותם אני מעדיפה אותם על פניו, אז אני אוותר עליו. זה בגזרת הפריימרים. בברונזרים שלי אני בוודאות רוצה לצמצם, אז בואו נראה מה יש לי. אז יש לי את הפלטה הזאת של אופרה, שנקראת Toasted Cashmere Midi Palette, והאמת שאני לא יודעת מה לעשות איתה. אני לא הכי אהבתי את הברונזר הזה, הוא כאילו, הוא בסדר, אבל אני בחיים לא אעדיף אותו על פני ברונזרים אחרים שיש לי. הסומק מקסים, אבל הוא לא וואו, וההיילייט רודאו דריי, ואני כאילו רציתי מלא זמן לנסות אותו, אבל... אני לא יודעת אם אפשר לראות, הוא פשוט, הוא קצת כהלי. הצורה שבה אני יודעת שהיילייט הוא כהלי, זה אם בזווית מסוימת רואים פיגמנט שהוא יותר כהה מגוון האור שלי. ואני כאילו לא רוצה פה, איפה שאני שמה את ההיילייט, אני לא רוצה שיהיה שם איזשהו פס כזה של כהות. אז אני פשוט בקושי, כאילו אני יכולה לגרום לו לעבוד, אני יכולה כזה מאוד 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 לטשטש אותו ולשים אותו רק פה ולטשטש כלפי מעלה, ויש כאילו מיליון ואחת טכניקות, אבל כאילו... שוב, אני לא אעדיף אותו על פני הרבה היילייטרים אחרים שיש לי, אז אני חושבת שאני אוותר על הפלטה הזאת, אפילו שסופר התרגשתי לקבל אותה, זכיתי בה בהגרלה. מה זה התרגשתי לקבל אותה? אני לא יכולה, אתן לא יכולות לתאר. ובסוף אני פשוט לא כזה בקטע שלה, מסתבר. נעשה את זה אחרת. הנה, אוקיי. אלה שני ברונזרים שאני בטוח משאירה. יש את הברונזר של The Balm. איך אני אעשה את זה? הנה. Take Home the Bronze בגוון אוליבר, זה הכי הכי בהיר שלהם. הוא מצוין לי בחורף, כאילו תכלס גם בקיץ, אבל בחורף הוא הגוון המושלם שלי, ואני פשוט חורשת עליו מאז שקניתי אותו. קניתי אותו ממש לפני שהשנה נגמרה, בדצמבר כזה, ואני מתה עליו. כאילו אני פשוט מעדיפה להשתמש בו על פני כמעט כל ברונזר אחר שיש לי, אז הוא בטוח נשאר. והברונזר הזה של ג'ייד, שזה בעצם מין דואו כזה, או אני לא יודעת איך להחזיק דברים, של ברונזר והיילייט, שניהם בגוונים שהם טובים לי מאוד. הברונזר הזה הוא קצת יותר חם מהברונזר הקודם שהראיתי לכם. אני אעשה סוואצ'ים, למה לא? אז הברונזר הזה הוא של ג'ייד, והברונזר שמתחתיו הוא הברונזר הזה, The Balm. אפשר לראות שהוא קצת יותר קר, ושל ג'ייד הוא קצת יותר קטמטם, אבל זה לא כתום כאילו אומפה לומפה, זה כתום שהוא מאוד מאוד מחמיא בקיץ. הוא נראה כמו שיזוף מאוד מאוד טבעי. אז אני פשוט אשמור את שניהם, ולצורך העניין אני גם אעשה לכם סוואץ' של ההיילייט הזה ליד ההיילייט של אופרה. אני מקווה שאפשר לראות, זה פה הוא של ג'ייד, שכאילו בשום זווית אין לו גוון בסיס שהוא יותר קיים מהאור שלי, וזה של אופרה יש לו, כן, אז הוא פשוט כהלי יחסית אליו, וכאילו הגלו שהם נותנים הוא אגב מאוד מאוד דומה, כאילו ההיילייט פה הוא ברמה סופר גבוהה בעיניי. אז אלה שני מוצרים שאני הולכת להשאיר. יש לי את הדואו הזה שקניתי בטורקיה, של, זה בעצם דואו כזה של קונטור והיילייט. זה נראה כמו פודרה, זה לא, זה היילייט. בסוואץ' רגיל לא רואים את זה כל כך.
זה מה שפה, זה נותן מין גלוב רדרד כזה, סופר מפתיע, מאוד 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 מחמיא, אין פה אפילו נצנץ אחד שאני מסתכלת על זה, זה נראה סטן כזה בכלל, אבל יש לזה איזשהו שיפט כזה שהוא מאוד זוהר ויפה, ואני הדגמתי את השימוש בו בסרטון השניים, וזה פשוט מוצר יפהפה, והקונטור ממש ממש טוב לי, אז הוא התחתון, אני מאוד מקווה שאפשר לראות שהוא הכי קר מבין השלושה, והוא באמת מתאים לי כקונטור, אבל הוא לא קר מדי ברמה שהוא נראה עליי סגול. אז אני אשאיר אותו. מנגד, יש לי את הפלטה הזאת של אלף, שהיא בעצם מורכבת משתי פלטות שונות. שני המוצרים האלה הם קרמיים, ושני המוצרים האלה הם אבקה. ובעוד שהם מתפקדים נהדר, גם הקרמי וגם האבקה, אני לא משתמשת בזה. אני פשוט לא מוצאת את עצמי משתמשת במוצר הזה יותר, וזה פשוט שוכב פה. אני כאילו... כדי שאני ארצה להשתמש בזה, זה יצטרך להיות שונה וטוב יותר ממשהו אחר שכבר יש לי. אבל כל הדברים שאתם רואות פה, כל הגוונים האלה, אני מעדיפה אותם על פני הגוונים שיש פה. אז בעוד שהם טובים והם מתפקדים והם זולים ואני... כאילו, אם הייתי ערוץ סקירות או לא יודעת, אז כאילו אולי הייתי משאירה את זה כדי שאני אוכל להראות לכם אלטרנטיבה זולה לכל מיני דברים, אבל אני לא. אני בן אדם פרטי ואני פשוט רוצה להשתמש במה שיש לי. אני לא רוצה לקחת משהו שאני פחות אוהבת, רק כי יש לי אותו. אז אני מקווה שאני אמצא מישהי בחיים שלי שתהנה לקבל את זה, אבל כרגע זה הולך. והגענו לשני המוצרים האחרונים, שאף אחד מהם הוא לא ברונזר, אבל בשניהם אני סוג של משתמש כברונזר. אז יש את הסומק הזה של אסנס, שכבר אי אפשר להשיג אותו כל כך. זה הכי תחתון פה, ואפשר לראות בוודאות שהוא יותר ורדרד מכל האחרים. אבל זה מין סומק ברונזי כזה, שכאילו אני הרבה פעמים משתמשת בו כסומק משולב ברונזר. זה גוון מאוד מיוחד, ואני אוהבת אותו, ואני משאירה אותו. ויש את הפודרה הזאת בעצם, שזה פודרה שהיא כהה מגוון האור שלי בכמה גוונים. אז מאוד קל לטשטש אותו, אבל זה טיפה כתום מדי. זה מאוד בהיר שזה טוב, וזה מתשטש מעולה, וכאילו כשלא היו לי הרבה ברונזרים, כשהיה לי איזה ברונזר אחד, אז זה היה ברוטציה, אבל עכשיו שיש לי ברונזרים אחרים שהם ברונזר, והם עובדים מעולה על האור, וקיצר, אני בקושי משתמש בזה, אז אני אבטר על זה. נפטרתי בערך מחצי, אני ידעתי שכאילו זו הקטגוריה הכי כבדה של הדברים שרציתי לפטר מהם, כי כאילו ברונזר זה משהו שאמור להיראות טבעי על האור, ולא כולם נוצרו שווים, לא כולם נראים טוב על הגוון אור שלי. בעוד שאולי משהו שאני נפטרתי ממנו, מישהי אחת זה ההולי גרייל שלה, משהו שאני שמרתי, אולי מישהי אחרת לא התחברה אליו, אז כאילו ידעתי שאני רוצה ממש ממש להישאר עם הכמה שאני הכי הכי אוהבת, ואני יודעת בדיוק מה בא לי באותו רגע ומה אני הולכת להשתמש, וזה לא כזה פשוט רוטציה של כזה, לא בא לי על זה, אבל לא השתמשתי בו הרבה זמן, אז אולי אני כן אשתמש בו, לא רוצה את זה בחיים שלי, סבבה? נעבור הלאה. אז נעבור לסמקים. יש לי את הפלטה הזאת שנראית כמו יצור מיתולוגי, ויש לי בה 5 סמקים של מייקאפ גיק. עכשיו, אני מתה לעשות סוואצ'ים, כי לדעתי יש לי כפילויות בסמקים. אז יש לי את הסומק הזה, זה ספלבאונד, שהוא מין ורוד מהמם, אבל אני עכשיו עשיתי סוואצ'ים, וזה ספלבאונד העליון פה, וזה הסומק של אסנס שאני מנסה לסיים, ולכן אני משתמשת פה מלא. כאילו, אני אוהבת את הפורמולה של שניהם באמת באותה מידה. הם גם, אגב, עלו יחסית מאוד דומה. אז אני חושבת שאני אוותר על הסומק של מייקאפ גיק, פשוט כי הוא אצלי בערך אותה כמות זמן שזה נמצא אצלי, ואני מאוד רוצה לסיים את זה. וזה פשוט הצבע הכי גנרי בעולם, ואני לא צריכה גיבוי של הדבר הזה. אז כאילו, ייקח לי איזה נצח לסיים רק את הדבר הזה שאני עובדת אקטיבית על לסיים אותו. אז אני חושבת שמייקאפ גיק הפסידו בסיבוב הזה. אסנס כמובן נשאר. הסומק הבא הוא רומנס, שזה סומק מבריק, והוא נראה ככה, זה הסוואץ' הזה שפה, ואני השוויתי אותו לסומק של קיקו, ולמעשה יש לי סרטון בערוץ, שאני שמה אחד בצד אחד ואת השני בצד השני, ומשווה ביניהם, והם פשוט נראים בדיוק אותו דבר על האור, של קיקו נראה ככה, זה סומק אפוי בפורמולה מהממת, זה מהדורה מוגבלת אגב, ורומנס זה לא, אבל... כאילו הם כמעט אותו צבע, זה של קיקו, הוא קצת יותר כזה קטמטם, זה קצת יותר ורדרד, אבל כאילו הם כמעט אותו צבע, יש להם פחות או יותר את אותה רמה של הברקה. קיצר, אני לא הולכת פשוט לקחת את כל הדבר הזה בשביל סומק אחד, אז אני אשמור על זה, אני חשה בתמה. על שני אלה ויתרנו, נשארנו עם 3 בבודדים, אז יש לי את בליס,
שזה סומק הפרסקי מאוד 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 בהיר, ויש לי את סאמר פלינג, שזה סומק כתום קצת יותר כהה, ואני חייבת לציין שאני אוהבת את שניהם. זה סומק שאני לא צריכה לחשוב עליו, הוא כל כך בהיר שאני יכולה פשוט כזה לשים, הוא מתשתש נורא יפה והוא משתלב נורא יפה עם האור, וזה סומק קצת יותר חזק, אם אני רוצה משהו קצת יותר פיגמנטי, תכלס מבין שניהם אני יכולה לוותר על זה אולי. גם יש לי את הסומק הזה של אסנס, טוב, אני חייבת לעשות השוואה ביניהם, אין מה לעשות נראה לי. כאילו אני מודעה שהם לא, הם לא באמת מאוד דומים. הוא די דומה לזה של קיקו, אז אני אוותר עליו. שמתי אותו פה למטה, הוא די דומה, הוא כאילו מצטרף לשלושה הזאת, תכלס. אז אני אוותר עליו, ואני חושבת שאני כן אשאיר את שני אלה. וסיקרט אדמיירר, שהוא סומק סגלגל, והוא היחיד שיש לי בקונסטלציה הזאת. יפה, אני מרגישה טוב לגבי זה. חוץ מזה יש לי שני סמקים של קולרפופ, שזה שני הסמקים שיש לי, היחידים שיש לי בקרם בעצם. זה נכון מה שאני אומרת? לא, יש לי עוד אחד. יש לי את הסומק הנוזלי הזה. קיצר, יש לי סומק שהוא יותר טרקוטה כזה, שהוא נוזלי. יש לי סומק שהוא יותר קורלי, ויש לי סומק שהוא יותר ורוד. סמקים קרמים זה אחלה דרך לגרום לסומק להיות עמיד יותר. שמה סומק קרם, ומעליו מקבעת אותו עם סומק באבקה. ואז הדהייה היא יותר איטית, כי יש בעצם איזשהו בסיס קרמי, ומעליו קיבוע, ובואו. קיצר, אני שומרת על שלושתם, אני מאוד אוהבת את שלושתם. עכשיו בקיץ אני יותר משתמשת במוצרים קרמים, בא לי כאילו גימור פחות פודרתי. והסמקים ספציפית של קולרפופ הם סופר עמידים על האור, אז אם אתם מחפשות סומק קרם עמיד, אני מאוד ממליצה על הפורמולה הזאת. יש הרבה שלא מתחברות אליה, אז אל תאשימו אותי אם לא התחברתן, אבל אני מאוד אוהבת אותם. אוקיי, הצטמצמנו. בגזרת ההיילייטרים אני יודעת כבר שאני לא רוצה לוותר על כלום. לא, זה לא מדויק. יש לי שני היילייטרים של Wet n' Wild, שני אלה, זה בלוסם גלו, שזה מה שעלי עכשיו, ויש לי את פרשס פטלס, שהוא כהלי, אני אראה לכם מיד. זה פרשס פטלס וזה רודאו דרייב, הם אחד ליד השני, אני עוד לא מחקתי את הסוואצ'ים האלה, בעוד שאני יכולה לגרום לזה לעבוד, זה לא כהה בצורה היסטרית, אני לא מוצאת את עצמי גורמת לזה לעבוד, אני לא מוצאת את עצמי משתמש בזה, ויש לי חברות עם אור כהה יותר משלי, שאולי ישמחו לקבל את זה. לא חסרים לי היילייטרים בעולם הזה, אז נראה לי שאני אוותר עליו. וואו, לא חשבתי שאני אוותר עליו. יש לי את המרי לומנייזר, שזה היילייטר שמפניה. הוא ה-OG, אחד המקוריים, אני מתה עליו ואני שומרת עליו, אבל... טוב, נגמר לי הכרטיס זיכרון. איפה הייתי? בכל אופן, יש לי את ההיילייט של פיקסי, שקודם כל... בואו נדבר על האריזה הגרועה בתבל. זה לא איזה גוון סופר מיוחד, האריזה סופר מעצבנת, ואני... פשוט לא מרגישה צורך להשאיר אותו, כי אני פשוט לא משתמשת בו, אם זה בגלל האריזה, אם זה בגלל זה שהוא ממש בליינדינג כזה, והוא גם קצת מדגיש טקסטורה של האור, אז כאילו אין לי מה להשאיר אותו. וואו, האמת שחשבתי שאני לא אפטר מהיילייטרים, ובינתיים נפטרתי משניים. יש לי את ההיילייטר הזה בסטיק של קיקו, שמפניה בייסיק ביץ' כזה, אבל אני חושבת שאני אוותר עליו. אני בחיים לא אסיים את הדבר הזה, הוא כאילו... אני בחיים לא אסיים אותו. והגוון הזה הוא ממש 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 בסיסי, ומבחינת הפורמולה שלו, אז הוא לא כזה מאוד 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 מבריא. אז המוצר הזה פשוט לא בשימוש אצלי, וחבל, מישהי אחרת יכולה מאוד ליהנות ממנו, אז אני אוותר עליו. וואו, אני עושה עבודה טובה. יש לי את ההיילייט הזה של אופרה, זה מוקטן, זה פילו טוק, הוא מאוד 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 פרוסטי כזה, בגווני ורדרד כזה. כאילו הוא ורדרד מאוד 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 בהיר, אני שומרת עליו. הוא קצת מזכיר את בלוסם גלו של Wet n' Wild, אבל בלוסם גלו הוא כזה יותר טבעי, הוורדרדות שלו היא כזה טבעית יותר ויומיומית, והפילו טוק הוא כזה בום in your face. ויש לי היילייט שלישי ורדרד, זה ההיילייט של אלף בגוון רוז גלו, ואני מאז שצילמתי את הסרטון אוסף איפור שלי, כל פעם שרציתי היילייט ורוד, ניגשתי להיילייט של Wet n' Wild. הפורמולה שלו היא קצת יותר מחמיאה בעיניי, כאילו אני פשוט מעדיפה אותו על פני זה, אז אני אפטר עליו. יש לי שני היילייטרים של קולרפופ, זה פלקסיטריאן וזה רוקט סיינס. פלקסיטריאן הוא כסוף, כאילו, אבל בליינדינג כזה בטירוף, אני מאוד אוהבת אותו כשאני רוצה מראה מאוד אינטנסיבי, והוא עמיד. ורוקט סיינס, יש לו ברק סגול כזה, בסדר, אני סוויץ', נו. אני... לא יודעת איך יראו את זה במצלמה עדיין, כשאני ארוך את זה נראה, אבל יש לו גוון סגלגל כזה, אני מאוד אוהבת את הלוק הזה, כאילו,
הוא לא יומיומי בשבילי, אבל גם פלקסיטריאן לא יומיומי. כאילו שניהם כזה, יש להם תפקיד ספציפי ואני אוהבת את שניהם. ואחרון חביב זה ההיילייט הזה של קיקו. זה בגוון 0-1, זה בליין הקבוע שלהם. אני כל הזמן אומרת את זה שהסוואט שלו לא נראה מיוחד, הגוון שלו פה לא נראה מיוחד, אבל משהו על הפרצוף, וואו, אני מתה עליו ליום יום, אני מתה עליו תכלס גם ליציאות, אבל כאילו, אם הייתי צריכה לבחור נגיד בינו לבין מרי לומנייזר, אז הייתי בוחרת בזה של קיקו. אני משאירה את שניהם כי מרי לומנייזר הוא כזה כבודו במקום המונח, הוא ההיילייטר הראשון אני חושבת, או אחד הראשונים בשוק, והוא הראשון שאני קניתי, אם אני רוצה את שניהם ואני משתמש בשניהם, אז יש לשניהם מקום בלב שלי. כאילו אני קצת בשוק מזה שנפטרתי משלושה היילייטרים באבקה ואחד בקרם. אומייגאד, מדהים. אוקיי, יפה, יפה מאוד. אני אעשה גם קונסילרים, כי אני חושבת שהגיע הזמן להיפטר מהקונסילר הזה של איל מקיאז'. כאילו, יש לי, כשאני רוצה, כיסוי טבעי יותר ולוק כזה קליל יותר, אז אני הולכת על זה של קטריס, שזה מה שעליי עכשיו, וכשאני רוצה כיסוי גבוה יותר, ולחסות כאילו קצת יותר, לא יודעת, כן, כיסוי גבוה יותר, אני הולכת על של קולר פופ, אני מאוד אוהבת את שניהם, ושל איל מקיאז' הוא הכי עמיד שיש לי, אני חושבת שהוא יותר עמיד משניהם, העמידות שלו היא פחות פקטור בשבילי, כי אני עובדת במשרד, או שאני כל היום מול המחשב, או שאני כבר עושה ספורט ואז אני לא אתאפר. ואני ממש בסוף שלו, אני מקווה שאתן יכולות לראות, ואני ממש רציתי לסיים אותו כזה, כדי לסיים אותו, אבל הוא, אני פחות אוהבת את הפורמולה שלו עליי, מאשר שני אלה ששניהם זולים בטירוף, והוא כאילו פאקינג יקר, אז אני לא מרגישה צורך להמשיך להשתמש בו, גם כאילו המשאבה שלו כזה כבר קצת סתומה, כי אני בקושי משתמשת בו, וכל פעם שאני משתמשת בו, אני קצת מתבאסת על איך שזה יוצא, אז כאילו איפור צריך לשמח אותי ואני צריכה להתרגש להשתמש בו ואני צריכה להשתמש ולהגיד כן, יש, וואו. ואם זה לא התגובה שלי, אם זה לא התגובה המדויקת שלי, אז אין סיבה שזה יהיה בחיים שלי, כי זה רק איפור. אז זה כאילו קצת מבלגן, אבל בהיילייטרים שלי לא הראיתי את הפלטה הזאת, זו פלטה של BH Cosmetics עם שישיית היילייטרים צבעוניים. האמת שהיחיד פה שאני ממש אוהבת זה הוורוד. פה באמצע, זה היחיד, ואני תכלס, מאז שהתחילה השנה אני עוד לא השתמשתי בהם. אני אוהבת את זה, את האופציה שיש לי את זה, למקרה שבא לי לוק כזה סופר ספציפי, אבל מצד שני אני חושבת שיש לי צללית, רגע, בוא נראה שנייה. יש לי את הדוס פלט של ג'וביס פלייס, ויש בה צללית דו כרומית. כן, זה ממש דומה, מקווה שאפשר לראות. כאילו לא עשיתי עבודה טובה במיוחד עם הסוואצ'ים, אבל פה יש את ההיילייט ופה זה הצללית. ואני חושבת שלפעם, קודם כל זה צלליות ענקיות, אוקיי? כאילו זה זאת. לא יחסר לי ממנה בחיים, גם אם אני אשתמש בה גם כהיילייט. אז וואו, האמת שנראה לי שאני יכולה להיפטר מזה. כאילו התגברתי על השלב של ההיילייטרים צבעוניים משוגעים. אני לא רואה את עצמי משתמשת כבר בכחול. הירוק הוא לא כל כך ירוק האמת. כן, אני פשוט כבר לא כזה רואה את עצמי משתמש בזה, אולי בוורוד, ויש לי אותו בצללית. יש לי את ההיילייט הסגול של קולור פופ, שאני מאוד אוהבת, וכאילו, נראה לי שביי, וואו. וואו, לא ציפיתי לזה. אני יכולה להגיד לכם שזה תוצאה ישירה של השנה ללא קניות, הדבר הזה. בסוף הסרטון הזה אתן יכולות לצפות לסיכום מרגש של חלק מהתהליך שעברתי השנה. אומייגאד. אני לא רוצה לעבור על כל האודמים שלי, כי כשעשיתי את הסרטון של האוסף איפור שלי, אז נפטרתי מכמה שהיו כזה שנים, נפטרתי מכאלה שכאילו לא השתמשתי בהם על הזמן וזה, ומאז לא ממש קניתי. אבל כן, יש... כאילו אני רוצה להסתכל שנייה על הגוונים שיש לי ואולי טיפה לצמצם, כי יש לי כזה הרבה כתומים, הרבה קוראלים, הרבה, לא יודעת, אני אעשה קצת סוואצ'ים ואני אחזור. אוקיי, יש לנו פה איזושהי סיטואציה, אז אני אתחיל משניים שאני אפטר מהם פשוט כי אני כבר לא הולכת עם צבעים כאלה, זה שני חומים, זה טאורוס והוליווד בולווארד. אני כאילו תכלס לא הולכת לעשות סוואץ' כי אני פשוט מוותרת עליהם, שניהם חומים, טאורוס הוא חום קצת יותר קאקי חם, הוליווד בולווארד זה קאקי כזה שעמד כזה כמה שעות בחוץ, לא יודעת, קצת יותר כהה. קיצר, אני פשוט לא הולכת על הצבעים האלה יותר, ואני לא נגעתי בהם חודשים רבים, אז אני אוותר עליהם. הם היו של קולר פופ רובה, המוצרי שפתיים שלי הם של קולר פופ, כי הם טובים וזולים ויש מיליון גוונים. אז יש לי את מקס אאוט, שזה הלאקס ליפסטיק, אבל בגימור מט, שזה זה שפה, ממש כאן.
שזה מין איפשהו בין ורוד לאדום. הפורמולה הזאת מאוד יבשה, וזה פשוט התפרק ונפל, וכזה... אני בקושי השתמשתי בו. כשהשתמשתי בו זה היה כזה מין כי יש לי אותו, אז אני אשים, אבל הוא קצת מלכלך, וקיצר, אני אזרוק אותו בפח, כי הוא נשבר והוא נפל על הרצפה, ופשוט לא בא לי להתעסק עם זה. זה מוצ'ו, זה שפו, שזה אחלה גוון, הוא גם ממש מחתים את השפתיים, הוא קצת יותר אדום, אבל הוא עדיין אדום מאוד מאוד ורוד, כזה מאוד קר. הוא מחתים את השפתיים, אז כשהוא דוהה כזה יש סטיין על השפתיים, שאני מוצאת את זה מאוד מחמיא ומקסים, כי השפתיים שלי הן מאוד חברות כאילו באופן טבעי. מה שכן יש לי הרבה ממנו זה כל הקוראלים האלה פה. ממש זה, העליון זה Fortune Favors, שהוא הקוראלי הכי אדום שיש לי, והוא מאוד בולט כזה על השפתיים ומאוד מחמיא, ואני מרגישה שהוא קצת שונה מכל השאר, אז אני אשאיר אותו. עכשיו, יש לי פה כמה שאני בוודאות יכולה להיפטר מחלק מהם. אז יש, זה פשוט כאילו מוצרים שונים, אז קצת קשה להשוות ביניהם, אבל יש את שני אלה שפה, שאני מרגישה שזה ממש גוון דומה, שזה השפתון הזה של מילוקה 506, זה המט, והשפתון הזה של קולרפופ שקוראים לו BOK. BOK הוא יותר עמיד, לעומת זאת אני כן מעדיפה שפתונים כזה בבולט, אבל אני אלך על העמידות פה, כי מבחינת גוון הם מאוד מאוד דומים, אבל הוא קצת יותר אינטנסיבי מיד, והוא מחזיק מעמד על השפתיים יותר יפה, אז אני אשמור עליו, אני אפטר ממילוקה, סורי. ויש לי, שוב, זה שני מוצרים קצת שונים, אז קצת קשה לשפוט, אבל יש לי את רדה, שזה של מהקולאב עם קאטלין לייט, ואת צ'יצ'י, שזה שני אלה שפה, זה וזה. כן, אז התחתון הוא רדה, והעליון זה צ'יצ'י, שהם פשוט כתומים מאוד מאוד חזקים. זה כמעט אותו גוון, כאילו אני מאוד קשה לי להצדיק לשמור את שניהם. נראה לי שאני אשמור על זה, על רווק, פשוט כי באמת הפורמולה הזאת של הסטן הם פשוט יותר עמידים, ואני מאוד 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 אהבתי את צ'יצ'י. הוא מקסים בעיניי, אני פשוט אתן אותו לאחות או חברה או משהו כזה. תכלס, אני לא יודעת למי לתת דברים כאלה, אבל כאילו אני כזה סוג של היחידה בחיים שלי שאוהבת איפור. אבל אני אעשה פה איזה סל, וכשיבואו לחברות אז אני אתן להן לפשפש. כאילו לגבי כל השאר אין המון התלבטויות. יש את השפתון הזה של נבלה, שהוא פה סוואץ' האמצעי הזקן, שהוא כן קצת דומה לרווה וכל אלה, אבל הוא קצת יותר רך. וזהו, אני חושבת שעברתי פה על כל הסוואץ'ים פחות או יותר. אז אני אשמור אותו. יש לי פה עוד שלושה שפתונים שאני אוותר עליהם. יש לי את השפתון הזה של פלורמר שקניתי בטורקיה, סתם, כי זה היה לפני השנה ללא קניות. זה היה לפני שהחלטתי שאני עושה שנה ללא קניות. זה מין ניוד קטמטם כזה, אבל הפורמולה שלו היא לחוטית מדי, אם זה איכשהו הגיוני. זה פשוט מין מחליק כזה מהשפתיים, וזה לא מאוד עמיד, וכאילו, אני אוהבת הגוון, אבל יש לי אחרים דומים. יש את השפתונים של אנסטסיה בברלי הילס, שזה השפתוני מט, שהגוונים שלהם מהממים. הם פשוט, א', פיצים, ב', הפורמולה מזעזעת, כאילו זה הכי יבש בעולם, ובגלל שהם כל כך קטנים הם נשברים, זה כבר קרה לי שאחד נשבר לי בתיק ועשה לי מלא בלגן, כאילו הפתיחה שלהם היא טובה, אבל אני רק בן אדם, אני עושה טעויות, וזה כאילו מאוד קשה כזה לעשות מריחה נורמלית עם הדבר הזה, אז אני פשוט לא משתמש בהם. יופי, אחלה שזה גוונים יפים, אני פשוט צריכה גם לאהוב את הפורמולה. אז אני מוותרת עליהם. ויש לי פה שניים שאני אתלבט איתכן לייב. אז יש את זה, HD Weightless Matte Lipstick של פלורמר, שאותו קיבלתי במתנה, שזה זה שכאן, זה מין השפתון גרנג'י כזה, והאמת שעדיין לא שמתי אותו על השפתיים שלי. ויש את הגוון הזה של קטריס, שאני לא כל כך אוהבת את הפורמולה הזאת, זה כאילו פורמולה שאני אראה לכם, כאילו זה לא עקשן על השפתיים, זה מאוד בקלות, פשוט בנגיעה כזה בורח, ואם אני לוגמת משהו, אוכלת משהו, משהו כזה, אז פתאום זה כאילו יורד כזה במקומות מסוימים, זה לא יורד בצורה אחידה, אז אני אוותר עליו. יש לי עוד ניוד מהסדרה הזאת, הוא באחד התיקים שלי, בכלל, זה לא כזה כל השפתונים שלי, אבל יש לי עוד ניוד מהסדרה הזאת שאותו אני אוהבת, כי כאילו הוא מספיק קרוב לגוון של השפתיים שלי, שכשזה קורה זה לא בולט. הוא כאילו יורד בצורה הרבה יותר חיננית, אז נראה לי שאני דווקא אשאיר את של פלורמר. ונראה לי, כאילו,
אני כמה פעמים כבר דיברתי בערוץ הזה על השפתון הזה, זה בגוון בוי, שזה, זה, זה, זה פשוט יותר בהיר מהשפתיים שלי, אני מרגישה, זה יותר בהיר מגוון האור שלי, ויש לי ניודים אחרים שאני מעדיפה. אז אני השתמשתי בו איזה פעם אחת, ואתם כולכם כתבתם לי בתגובות, מה, תשמרי אותו, זה יפה, זה כאילו מין ניוד מוחק, שאני אוהבת אותו על אחרות, פשוט על עצמי, אני לא מצליחה להתגבר על איך שזה נראה. אני שמה תוכן וזה, כאילו אני משתמשת במלא מוצרים ליד, כדי לגרום לזה לראות טוב. במקום פשוט להשתמש בניוד אחר שאני מתה עליו, כאילו יש לי מספיק ניודים, אני לא צריכה, עוד לא, אני לא אסיים את זה בחיים, אז כאילו די. נפטרתי מלא מהדברים, אני די גאה בעצמי, אז כאילו יש מוצרים שאני לא הולכת לי בכלל לעבור עליהם, כמו הפודרות שלי, הצלליות שלי, הליינרים שלי, צלליות קרם ודברים כאלה, כי זה, גם אם יש לי הרבה, אז זה דברים שאני לא מוכנה לוותר עליהם עדיין. פשוט ידעתי מראש שאין לי מה להיכנס לזה בכלל, להתחיל לעשות סוואצ'ים וזה, כאילו פשוט ידעתי שיש לי אזורים בעייתיים, הברונזרים, הסמקים והאודמים תכלס, ובזה, את זה תקפתי, והאמת שנפטרתי מהרבה יותר ממה שאני חשבתי שאני פטר. ואני חושבת שחלק מזה, וזה הולך לקרות לי גם עם הארון, אם אתן רוצות שאני אצלם טיהור של ארון הבגדים שלי, אני יכולה כזה מין למדוד הכל ולהגיד, "Oh my God, איך רזיתי, Oh my God, איך ששמנתי," ולא יודעת. אולי זה יהיה מבדר, אבל אם אתן רוצות שאני פטר מארון הבגדים שלי ואצלם את זה, אז אני יכולה לעשות את זה, תכתבו לי בתגובות. אז אני כן מרגישה שהשתנה בי משהו בשנה ללא קניות. כאילו, אני חטאתי, ואני אדבר על זה בסרטון אחר, שזה כאילו המנטרה שלי לאחרונה, אני אדבר על זה בסרטון אחר, אבל הולך לבוא סרטון של סיכום של חודשים אפריל ומאי, שהם קצת התערבבו לי כי טסתי בדיוק באמצע, בדיוק במעבר בין אפריל למאי, אז כאילו, עכשיו כבר עוד מעט סוף מאי ועוד לא צילמתי את הסיכום אפריל, אז אני כאילו אחד ביניהם, אבל אני חטאתי, אני קניתי דברים בחול, אני אדבר על הכל, ואני לא מושלמת בזה, אבל כן יש איזשהו סוויץ'. כן, אני כבר, לא רק שאני מאוד מדודה במה שאני מכניסה, אני גם מאוד מדודה במה שכבר יש לי, ואני, פתאום העדפות שלי הן משתנות, אז אני לא מינימליסטית בשום צורה, אבל אני מרגישה שאני רוצה כל דבר שאני משתמשת בו זה דברים שאני יודעת מה הם. אני לא רוצה לעשות רוטציה כי יש לי. אני רוצה שכל דבר יהיה מדויק לי. אז זה לא כמו טי-שירט שאני לא רוצה ללבוש את אותה אחת כל יום. ברונזר, אין לי בעיה ללכת עם אותו אחד כל יום, אם זה הברונזר שהכי הכי מחמיא לי, אתן מבינות? אז בתחומים מסוימים אני יותר מוצלחת בזה, באחרים פחות, אבל אני עושה מאמץ, ויש לי פה ערימה נפלאה לכל החברות שלי ולכל, לא יודעת, מבנות דודות שלי, מי שירצו את זה. שרק יבואו ויקחו, ואני אשמח לשמח אותן, ועל הדרך שמחתי את עצמי עם הצמצום הזה. אז פתאום יש לי כזה קצת מקום, הכל יותר ברור, פרוס יותר טוב, אני לא יודעת מה אני אומרת כבר. קיצר, כל המכנסיים שלי מלוכלכים לחלוטין, הם צריכים ללכת לכביסה מכל הסוואצ'ים וזה, אני כאילו, I'm a sloppy bitch, אין מה לעשות. אז תודה רבה שצפיתן, אם נהנתן מהסרטון תעשו לו לייק, זה מאוד מאוד עוזר לי. אם אתן רוצות לראות את הלוק הזה, זה הסרטון הקודם שהעליתי לערוץ, אז אתן יכולות לצפות בזה. ואני מאוד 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 מקווה שנהנתן, אתן מוזמנות גם להירשם לערוץ אם עוד לא עשיתן את זה כבר. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא. נראה לי שזה האירוויזיון מה שאתן שומעות שם. וסורי על הסאונד, המיקרופון שלי מושבת כרגע, מה נעשה?